תודה רבה, ומועדים לשמחה, וחג סוכות שמח לכולם. אני אתחיל בסיפור קצר, עצוב. בשנת 2002, תפשין סמך ב', חנה, בעלה והתינוקת שלהם היו בדרכם הביתה, כשפתאום מחבלים ירו על הרכב שלהם, וכמו כל אמא דואגת, חנה מיד התכופפה כדי להגן על התינוקת בגופה, והודיה התינוקת אכן ניצלה, אבל חנה נותרה משותקת בפלג הגוף התחתון. 10 שנים מאוחר יותר, חנה הגיעה אליי למעבדה, בפקולטה להנדסה ביו-רפואית בטכניון, הגיעה בכיסא גלגלים, ושאלה אם נוכל לעזור לה ולאחרים כמוה לקום מכיסא הגלגלים ולהתחיל ללכת. חנה פנתה דווקא אלינו כי היא שמעה שאנחנו עוסקים בפיתוח מיוחד לשיקום של רקמות. כמו חנה, הגיעו אלינו אנשים נוספים למעבדה עם בעיות דומות, אבל גם שונות. אם אפשר לרפא סוכרת, לתקן לב. והמכנה המשותף לכל הבעיות האלה היה שמדובר ברצון לשקם ולתקן רקמות פגועות בגוף. למעשה הגוף שלנו בנוי כולו מרקמות, רקמות, אם זה אור, שריר, סחוס, עצם, וגם איברים שונים, לב, לבלב, חוט שדרה, כליות. מה עושים כשהרקמות האלה לא מתפקדות או האיברים לא מתפקדים? מה האפשרויות שלנו היום? אז אפשרות אחת היא לקחת מתורם. אנחנו יודעים שיש לנו מחסור בתרומות, אבל מעבר לכך יש בעיה שאם לוקחים מתורם, מי שמקבל את תרומת האיבר או הרקמה צריך לקבל תרופות שמדכאות את מערכת החיסון למשך כל החיים כדי שהוא לא ידחה את הרקמה. כמובן זה מאוד בעייתי וגם מהווה סיכון לחיי החולה. אפשרות אחרת היא לקחת מהחולה עצמו את הרקמה. לקחת ממקום אחד כדי לרפא מקום אחר. למשל, לקחת עצם ברגל אחת כדי לרפא עצם ברגל השנייה. לקחת שריר מהכתף כדי לרפא פנים שנפגעו, או למשל וריד מהרגל לניתוח מעקפים. אז החולה לא ידחה את הרקמה העצמית שלו, אבל יצרנו במקום אזור אחד פגוע, יש עכשיו 2 אזורים פגועים והרבה סבל לחולה וניתוחים מורכבים. אז מה אפשר לעשות כדי לתקן רקמות פגועות או איברים בלי ליצור בעיות משנה כאלה? יש לזה שם, קוראים לזה הנדסת רקמות. בהנדסת רקמות אפשר לבודד מספר תאים מהחולה עצמו, להרבות אותם במעבדה, כי צריך הרבה מאוד תאים כדי ליצור רקמה, ואז אחרי שיצרנו הרבה תאים, אפשר לנסות ליצור מהם את הרקמה, לזרוע אותם על מצע תלת-ממדי, כאין ספוג, התאים יתחילו להתארגן, ליצור את הרקמה, וכך נוכל ליצור רקמות שונות, ולהשתיל אותם אחר כך לחולה. התאים הם מהחולה עצמו, אז הוא לא ידחה את התאים שלו. בכל רקמה מדובר בהרבה מאוד תאים. אז למשל, אם אנחנו רוצים ליצור רקמת שריר, ברקמת שריר יש לנו תאי שריר, תאים שיוצרים כלי דם, תאים תומכים, אפשר לקחת את התאים האלה ביחד במבחנה, לערבב אותם במבחנה, ואז אפשר להזריק אותם לתוך המצע התלת-ממדי, לתוך הספוג. התאים ייכנסו לתוך החללים ויתחילו שם לגדול ולהתפתח וליצור את הרקמה. אחת הבעיות שיש לנו בהנדסת רקמות זה איך הרקמה תוזן לאחר ההשתלה, מאיפה היא תקבל את החמצן והנוטריאנטים כדי שיזינו אותה. ואחד הפיתוחים שאנחנו פיתחנו במעבדה בטכניון זה ליצור כלי דם בתוך הרקמה. אז אם אנחנו מוסיפים תאי אנדוטל, התאים יתחילו ליצור צינורות בתוך הרקמה, צינורות של כלי דם, ויתחברו, הצינורות יתחברו וייצרו ממש רשת של כלי דם, ואם גם נוסיף, למשל, תאים תומכים, הם יכולים להתמיין לתאי שריר חלק, ולהיצמד לצינורות הדם ולייצב אותם, כמו שקורה ממש בגוף. ואם נוסיף תאי שריר, הם ייצרו את סיבי השריר, וכך נוכל לקבל במעבדה רקמת שריר שיש בה סיבי שריר, וגם כלי דם שיוכלו לעזור בהזנה של הרקמה לאחר ההשתלה. וככה זה נראה תחת המיקרוסקופ, כאן רק תאי האנדוטל שיוצרים את כלי הדם הם מסומנים באדום, אבל הכל מלא בתאים אחרים של הרקמה,
ואתם יכולים לראות איך רואים תחת המיקרוסקופ את כלי הדם שמתארכים ומתחברים אחד לשני, הם כמובן כל חוט כזה זה צינור, ובהגדלה אפשר לראות את התאים המובילים, התאים שיוצרים את ההתחלה של הצינור, מחליטים לאן הצינור יגדל, וגם עושים את החיבורים בין צינור לצינור. אז אם למשל אנחנו רוצים לרפא שריר בטן, אפשר ליצור את הרקמה במעבדה, רקמת שריר עם כלי דם, להשתיל אותה בשריר הבטן שנפגע, וכך הכלי הדם שיצרנו בתוך הרקמה יתחילו לקרוא לכלי הדם מסביב, להיכנס לתוך השתל, והתאים, כלי הדם המהונדסים שמסומנים בירוק, התחברו לכלי הדם הטבעיים שמסומנים כאן באדום, ומה שלמעשה קורה זה כלי הדם שיצרנו ברקמה, כלי הדם המהונדסים שיצרנו במעבדה, הם גם קוראים לכלי הדם להיכנס יותר מהר, וגם יוצרים את החיבורים. והחיבורים האלה מאפשרים שדם יזרום פנימה מהר יותר לתוך הרקמה המהונדסת, וככה אנחנו יוצרים רקמה מהונדסת שהופכת לרקמה חיה בתוך המעבדה, רקמה שהיא עכשיו גם מוזנת. וככה זה נראה תחת המיקרוסקופ. אפשר לראות את כלי הדם המהונדסים בירוק, ומסביב אפשר לראות בכחול את כלי הדם הטבעיים, שאמורים להיכנס עכשיו לתוך השתל ולהזין אותו. ואם מזריקים חומר פלורוסנטי אדום לדם, אנחנו נוכל לראות גם איזה כלי דם הם עכשיו מתפקדים ודם זורם בהם. כאן אפשר לראות בהגדלה את החיבורים המדהימים שנוצרים בין כלי הדם המהונדסים בירוק לכלי הדם הטבעיים בכחול, וגם אפשר לראות שבחלק מכלי הדם הירוקים המהונדסים, דם מתחיל לזרום בהם, ואפשר לראות את הצבע האדום שבתוכם, שאומר שהם מתחילים להיות מתפקדים. אז איך קבוצת תאים שגידלנו במעבדה על גבי ספוג ויצרנו מהם חתיכת רקמה, איך זה יוכל לעזור בעתיד לכל אחד מאיתנו, או לחלק מאיתנו? אז יישום אחד הוא למשל בתחום הסוכרת. בסוכרת התאים שמפרישים אינסולין נפגעים, ורמת הסוכר בדם עולה. אז החלטנו ליצור מין רקמה שיהיו בה תאים שיכולים להפריש אינסולין בתגובה לגלוקוז. יצרנו את הרקמה והשתלנו אותה תחת האור של עכברים חולי סוכרת. כשהשתלנו את התאים שמייצרים אינסולין לבדם, הם לא שרדו מספיק טוב, אבל כאשר יצרנו רקמת כלי דם מסביבם, התאים שרדו, הפרישו אינסולין והורידו את רמת הסוכר בעכברים חולי הסוכרת, ולמעשה ריפנו את העכברים מסוכרת. ותארו לעצמכם כמה שזה יהיה משמעותי אם נוכל ליישם את זה בעתיד גם באנשים חולי סוכרת שלא יצטרכו להזריק עוד אינסולין. יישום אחר הוא בתחום הלב. אחרי התקף לב, חלק משריר הלב נפגע. דם לא מגיע אליו והשריר נפגע ולא מתפקד, והבן אדם מתחיל להרגיש עייף כי המשאבה, הלב כמשאבה לא עובד מספיק טוב. החלטנו לייצר טלאי ללב, השתמשנו בתאי לב, אתם יכולים לראות שהם פועמים ספונטנית ברקמה, בתוך הספוג, ויצרנו מסביבם רשת של כלי דם, השתלנו את הטלאי הזה על גבי הלב, ולכן הטלאי התחבר מאוד טוב בגלל ההזנה שהוא קיבל, בגלל כלי הדם שיצרנו במעבדה. וכמובן, אנחנו מאוד נשמח אם נוכל ליישם את זה גם בחולי לב, ואולי נצליח לרפא לבבות שבורים מכל מיני סוגים. אז בחזרה לחנה, שרק רוצה לקום מכיסא הגלגלים ולהתחיל ללכת, היא ואחרים כמוה. עבדנו הרבה במעבדה על ניסיון ליצור רקמה שתכיל בתוכה תאי גזע שיוכלו לעזור בשיקום חוט השדרה, בהתארכות תאי העצב. עבדנו עם חולדות שמשותקות ברגליים האחוריות, החולדות גוררות את הרגליים האחוריות ולא יוכלו בעצם לעמוד על הרגליים בצורה ספונטנית, הן פשוט נשארות משותקות. לקחנו את הרקמה שיצרנו במעבדה עם תאי הגזע, השתלנו את הרקמה באזור החתוך, באזור הפגוע של חוט השדרה, ואחרי כמה שבועות זה מה שקרה. החולדות נעמדו על הרגליים האחוריות והתחילו ללכת בגלל השתל שהיה להם בחוט השדרה, בגלל תאי הגזע שעכשיו אפשרו לתאי העצב להתארך ולעשות חיבורים מחדש, וככה חולדות יכלו להתחיל ללכת. ואנחנו וחנה כמובן מחכים ומקווים
שיגיע היום שנוכל ליישם את זה בבני אדם, ושמענו גם את ההקדמה לעוד אנשים משותקים שבאמת מחכים לשלב שנוכל לרפא את כמה סנטימטרים בחוט השדרה שבאמת לא מתפקדים וחתוכים. אז איך, למה אתם בטח, אתם בוודאי שואלים את עצמכם, למה אנחנו לא פותחים במבצע גדול לרפא את כל המשותקים ואת כל חולי הסכרת, למה אנחנו לא מתחילים במבצע כזה של השתלות? אז הסיבה היא שאנחנו פשוט עוד לא שם, התחום עוד לא שם, יש כמה דברים שעוד צריך לעשות כדי שאפשר יהיה ליישם את זה בבני אדם. למשל, הרקמה צריכה להיות הרבה יותר גדולה, וגם היא צריכה להתאים בדיוק לאזור הפגוע. והתחום של הנדסת רקמות מתקדם לכיוון הזה בעזרת התחום של הדפסה, בעזרת הדפסה של תאים ורקמות, כדי שנוכל להגיע לרקמות גדולות ולרקמות שמתאימות בדיוק לאזור הפגוע. והקמנו בפקולטה להנדסה ביו-רפואית בטכניון, הקמנו מרכז להדפסה של רקמות. המדפסת כאן היא לא רגילה, מה שהיא מדפיסה היא מדפיסה לתאים, הדיופו הוא התאים, או הפיגום עצמו. אפשר להדפיס את הספוג עצמו, ותוך כדי גם להדפיס לתוכו את התאים השונים. התאים השונים מהסוגים השונים של הרקמות, לפי הרקמות שצריכים, אם זה לב, ואם זה עצם, ואם זה שריר, ואם זה חוט שדרה. בונים את הרקמה שכבות שכבות, וכאן אפשר לראות גם רקמה שבתוכה יהיה גם כלי דם. אפשר לראות את כלי הדם המרכזי, וכמובן אפשר ליצור רקמות כמה שיותר מורכבות, לפי התכנון שאפשר לקחת אותו גם מרקמה שהיא בריאה, ולחכות את הרקמה בדיוק כמו שהיא. אבל זה לא הכל. התחום של הנדסת רקמות וגם של הדפסה של רקמות הוא כמובן מאוד חשוב בתחום הרפואי, אבל יכולה להיות לו משמעות גם בריפוי הסביבה, משמעות אקולוגית. כי אם אנחנו יכולים לקחת מספר תאים ולגדל אותם במעבדה וליצור רקמה, למה שלא ננסה לקחת תאים מפרה וליצור רקמת שריר למאכל, סטייק בצלחת? וזה מה שעשינו בחברת א' פארמס שהקמנו. בחברה אנחנו מייצרים תאים מפרה על גבי ספוג, ואפשר לראות פה את חתיכת הסטייק הקטן שיצרנו, והראשונים שטעמו טוענים שזה מאוד קרוב למקור. אז תדמיינו לכם בעתיד עולם שבו הפרות רואות להם בשמחה באחו, ולנו עדיין יש סטייק בצלחת. וההשלכות האקולוגיות של זה לצד צמצום צער בעלי חיים עוד לא נתפסות, אפילו לא על ידינו, אבל בעתיד אנחנו מקווים שזה יהיה משהו שיהיה לנו טבעי. אז אנחנו יכולים לראות שהנדסת רקמות, גם אם זה מבחינת הפן הרפואי או החברתי או האקולוגי, הנדסת רקמות מביעה תקווה. ושואלים אותי הרבה כמדענית וכאישה דתייה, איך זה בשבילך? את לא מרגישה שאת מתערבת בבריאה? ואני אומרת להפך, אני מרגישה מאוד שמחה להיות חלק מהפלא הזה, מהפיתוח הזה שיאפשר אולי בעתיד לשני הסנטימטר האלה בחוט השדרה להתחבר או להוריד אנשים מהזרקות בלתי פוסקות. ולכן התקווה הזו של הנדסת רקמות היא משהו מאוד משמעותי עבורי, וגם אני יכולה להוסיף שעבורי בפן הכי אישי זה איזשהו צעד קטן לעבר תיקון עולם. היי, אני ניצן, אני בן 15 ואני לומד בתיכון ליד האוניברסיטה בירושלים. האם בקרוב יהיה ניתן להדפיס מוח אנושי שלם שיוכל להחליף מוח קיים בגוף של אדם? טוב, זו שאלה כמובן מאוד כבדה ומורכבת. צריך להבין שבהדפסה אנחנו ממקמים את התאים במקום מסוים, אבל לא בהכרח אנחנו, משם הם צריכים להתחיל לתפקד ולהתחבר וליצור את הרקמה, אז זה לא טריוויאלי. הדפסה היא לא בהכרח כבר מביאה אותנו לשלב הסופי של יצירת הרקמה. אז יצירת רקמה, הדפסה של רקמה ויצירת רקמה שתוכל להיות מתפקדת, אנחנו מאמינים שנוכל להגיע לזה. מוח זה כמובן הרבה יותר מורכב, כי יש שם הרבה מאוד חיבורים מאוד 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 מורכבים, שצריך איכשהו שהתאים ידעו איך לעשות אותם, ואנחנו לא יודעים איך לומר להם לעשות את החיבורים האלה.